ديار. ועל זה אנחנו זועקים. נמאס, נמאס מהקיצוניות שלכם. רוצים לחיות ביחד? תנו לנו כבוד, תכבדו אותנו כמו שאנחנו מכבדים אתכם פה ביפו. נמאס ולא נשתוק יותר. זה הזעקה שלנו, שיהיה ברור לכולם. יפו, שינתה פנים. וזה התשובה שלכם לכולם. كل هاي أقوى رسالة رح نوصلها. إحنا مش مجرمين زي هدول، إحنا مش مجرمين زيهم. اللي بيستخدموا القوة ضد الأطفال، بيستخدموا القوة ضد الشباب. إحنا مش مجرمين زيكم. الكلمة هلا، الكلمة هلا لأخونا والد المرحوم جمال السعدي. خليه تفضل مشكور. تكبير الله أكبر، تكبير الله أكبر، تكبير السلام عليكم يا اخوان، بارك الله فيكم بالحضور بالوجوه الطيبه. انا بفضل احكي بالعبراني الكل رح يفهم، وعشان توصل للرسائل. علي صوتك ابو مهدي، علي صوتك. سادر بشمي بشام كل شبابي يافو، بقول لومار لكم لا رصيم اتخيم بيافو، كي اتم اويف اجدول شلانو بعد شوتر عبريان رصيح لو يكلس لكلم. האמון בכם לא יחזור לעולם, וזה רק יגדיל את השנאה בינינו. באנו לכאן היום בשביל להוכיח לכם שאנחנו לא נוותר לפושעים שלכם, כל עוד לא תלקחו את עצמכם מהפושעים הברברים שאצלכם. אתם מבחינתנו לא משטרה, אתם תקנה לביטחון ולחיים שלנו ושל הילדים שלנו. אתם ארגון הפשע הגדול ביחד. אם אתם חושבים שאתם תפגינו כוח, אנחנו נבחר אתם פעמים ובגדול. הנה ההוכחה שאנחנו לא נבחר להגיע עד אליכם כדי להגן על עצמנו בכל דרך חוקית. השוטר הפושע שלכם לא רצח רק את מאדי, הוא רצח את המשפחה שלמה, רצח את אמא, את אבא, את האחים והאחיות ואת כל העיר. כל עוד לא נראה אותו בכלא, אתם מבחינתנו כולכם מהפיקוד ועד השוטר האחרון שותפים לרצח משפחה יפואי שלמה. בשם החודשים האלה, במקום להתעסק ולהתעסק, התעסקתם בלעשות נזק, להציג ולהתעסק בתושבי יפו, לעשות מערבים בכל השכונות שלנו ולהדפיס את הילדים הקטנים שנוסעים על האופניים החשמליות ולתת דוחות לתושבים מבלי סיבה. ככה לא עושים סדר. אתם מראים כמה שאתם גזענים ועבריינים. ולא פלא שמשטרה של עבריינים מצאה את רוצח. עד עכשיו אנחנו מתאמצים לשמור על הסדר, אבל אתם ממשיכים להתגרות. להדביץ, להדביץ, והקטינים שלכם נותנים לזה אור ירוק.
מזמינים את הרצח הבא. על יודעי שוטר עבריין אחר. אל תגידו שלא אמרנו. אם הסדר הזה לא ישמר, אתם האחראים היחידים על זה ורק אתם. התיק נמצא בחקירה כבר 7 חודשים. למרות שהמשטרה ומח"ש יודעים, ומי היה את הבדיוק במקום להגיש את המשום, זורקים את האשמה על מח"ש, כי הם יודעים טוב מאוד שמח"ש והמשטרה זה גוף אחד, שהשם המלא שלו מתבטא ב3 אותיות. מח"ש זה חוקר, חוקר, משטרה חוקרת, משקרת. כולנו היינו שבוע שעבר בטלוויזיה את האב הבדואי, שדיווח על הבחורים שמכרו סמים באיזה בית ספר ליד הבית שלו, וכשהגיע המשטרה והיה ויכוח נורא הבן שלו בן ה-17, וזה בסדר גם לכל בעלי העסקים ביפו שמחבקים אותם ונותנים להם אוכל ומתנות ושוחד למושחתים האלה. כל זה לא יעבוד לכם, כי אתם מתעסקים עם עבריינים התושבים היקרים. אני מודה לכם על השותפות, תדעו לכם, התיק של מה הוא התיק של כל יפו, זה תיק של אלימות המשטרה שהפכה את האלימות לשיטה. אנחנו פה כדי להעביר מסר חד משמעי למשטרה, הדרישות שלנו מוצדקות ואנחנו לא מחפשים נקמה, ולכן אנחנו לא נעזוב אתכם ולא ניתן לכם שקט עד שלא תזרקו את הרוצח לכלא.